הניסיון שלי התחיל לפני אה, 22 שנה, כשממש הגעתי לפריז. אה, עבדתי בסוכנות היהודית, ובסוכנות היהודית עברתי הכשרה של כמה חודשים, ואז נחשפתי בעצם לעניין הזה של הוראה, של הוראת השפה העברית, דבר שמאוד סקרן אותי ומאוד מאוד סיפק אותי. והבנתי כמה שבעצם אנשים כאן לומדים בצורה שהיא לטעמי הייתה לא נכונה. באותה תקופה גם אני למדתי צרפתית, אז שמתי את עצמי במקום של, של התלמיד, וככה בעצם פיתחתי את השיטה שלי כתלמיד שלמד צרפתית וגם כמורה שלימד עברית ונתקל בבעיות של התלמידים. והבין בעצם מה אה, צריך ומה לא צריך לעשות כשמלמדים אה, שפה, ואני מדבר עכשיו על השפה העברית. התחלתי את העבודה כעיתונאי כאן בפריז, ברדיו אה, שלום, הגשתי את מהדורת החדשות בעברית, ובימי חמישי, מ-8-9 הייתה לי תוכנית שבה אני סיכמתי את חדשות השבוע, את כל מה שקורה בישראל. וגם חלק קטן ממה שקרה בעולם. לפרויקט הנפלא והנהדר הזה, והעצום הזה, שנוגע בי מאוד ואני מאוד אוהב, מה שאני רוצה היום להעניק זה את הניסיון והידע שלי. מה שאני רוצה לומר לתלמידים, זה שכשלומדים את השפה העברית, יש איזה מצב שבו צריך להפסיק לחשוב. ולתרגם בשפה, שפת האם של התלמיד, כי בשלב מסוים שתי השפות, כל אחת לוקחת את הדרך שלה. ומי שלומד עברית צריך ללמוד עברית ולהבין עברית בעברית ולא לתרגם כל מילה, כי זה פשוט יכול לבנות קיר שעלול לחסום אותנו.